ישנה תפיסה שנקראת שכנות טובה, שנמשכת כבר שנים, שבו אנחנו מסייעים לבני המקום. אני חושב שזו חובה בסיסית שלנו כשכנים וכיהודים. צריכים להבין שבעצם אנחנו מדברים על מדינת סוריה. לאורך כל 40 שנה שהם מכירים את עצמם, הם גדלו על כל ההגדה הזאת שמעבר לגבול נמצא האויב הכי נשבע על בני אדמות, וזה מדינת ישראל. ואז במהלך 5 שנים האחרונות כל הדוקטרינה הזאת היא למעשה מתהפכת על פיה, ולמעשה האנשים מתחילים להבין שהאויב הכי נשבע שהיה הוא היחיד שבעצם מסוגל או רוצה או מוכן להגיש לך עזרה. אנחנו בתור המנהלת, אנחנו יותר נותנים מענה לרפואת השגרה. בדרך כלל מדובר בילדים עם מחלות כרוניות כאלה ואחרות. הצלחנו לטפל בלמעלה מ-500 ילדים, ועם בודדים איתם באמת אולי לא מצאנו להם פתרון. לרובם ככולם כן. מבחינת הפעילות השוטפת ביום-יום, זה נוגע לכל דבר שקורה. בין אם זה מזון, בין אם זה ציוד מטבח לחג הרמדאן, מוצרי היגיינה, טיטולים, מטרנות, בין אם זה דלק להפעלת הבתי חולים, הגנרטורים. ההבנה שהתגבשה במהלך השנים היא שכחלק מעיצוב המציאות הביטחונית להעביר סיוע אזרחי, הומניטרי, לתושבי רמת הגולן הסורי, זה לעשות ביטחון בצורה הכי מדהימה שיכולה להיות, באמצעות סיוע לאנשים שבאמת ביום-יום סובלים. אם נוכל לייצר תהודה חיובית בצד הסורי לגבי מדינת ישראל, נוכל למעשה ליצור אפקט שבקצה שלו ימנע ויסכל טרור כלפי תושבי מדינת ישראל, תושבי רמת הגולן הישראלית. אף אחד לא יודע מה עתידה של סוריה, אבל ביום מן הימים הפעילות הזאת תייצר אקלים אחר. זה אומנם לא יעד, וזה אומנם משהו שהוא מאוד אסטרטגי ומאוד גדול ורחב, אבל אולי אנחנו מניחים פה את הזרעים הראשונים להסכם כזה או אחר עתידי. להתנהג כמו בן אדם, להתנהג כלפי האנשים כמוך ולהעניק להם עזרה, לדעתי הזכות הכי גדולה.